חדשות ספורט 9 באוקטובר. ארסנל גברה אתמול ל-1-0 על מנצ'סטר סיטי משער של מרטינלי. בדקה ה-87. רסטעם וניו קאסל נפרדו בתיקו 2-2 במשחק מעניין נוסף בליגה האנגלית. וברייטון וליברפול נפרדו בתיקו 2-2 וזאת צמרת טבלת הליגה האנגלית. ראשונה טוטנאם 20 נקודות. שנייה ארסנל 20 נקודות. שלישית מנצ'סטר סיטי, 18 נקודות, רביעית ליברפול, 17 נקודות. בליגה הספרדית אתמול גרנדה וברצלונה נפגדו בתיקו 2-2 בליגה הספרדית, כאשר ברצלונה משווה את התוצאות ל-2-2 אחרי שגרנדה הובילה 2-0. כבשו לברצלונה, למין ימל כבש לברצלונה ובכך הפך לכובש הצעיר ביותר בתולדות הליגה הספרדית הראשונה. לאמין ימל הפך לכובש הצעיר ביותר בתולדות הליגה הספרדית הראשונה שהוא כובש שער שהוא רק בן 16 כאשר הוא כובש שער כאשר הוא רק בן 16 לאמין ימל. כמו כן כבשו לברצלונה סג'י רוברטו בסיום שוויון 2-2 בין גרנדה לברצלונה בליגה הספרדית כאשר ברצלונה מוחקת פיגור של 2-0 ובסיום שוויון 2-2 בין גרנדה לברצלונה שון לא שיחק במדי גרנדה שון לא שיחק במדי גרנדה במשחק הזה, במשחק מעניין נוסף אתמול, בליגה הספרדית. אטלטיקו מדריד ניצחה 2-1 את ריאל סוסיידט, וזאת צמרת. טבלת הליגה הספרדית, ראשונה ריאל מדריד, 24 נקודות. שנייה ג'ירונה! שנייה ג'ירונה! 22 נקודות במקום השני ג'ירונה, 22 נקודות. מקום שלישי ברצלונה! 21 נקודות, זאת הייתה צמרת טבלת הליגה הספרדית, אתמול במשחק חשוב בליגה הגרמנית, באייל מינכן ניצחה 3-0 את פרייבורג. ליגה איטלקית, קל ירי הפסידה אתמול 1-4 לרומא, קל ירי הפסידה אתמול 1-4 לרומא, דיבה לנפצע, נאחל לו החלמה מהירה. וזאת צמרת טבלת הליגה האיטלקית. ראשונה מילן 21 נקודות, שנייה אינטר 19 נקודות, שלישית יובנטוס 17 נקודות, רביעית פיורנטינה 17 נקודות. אתמול במשחק חשוב בליגה הצרפתית, היא הפסידה רן 1-3 לפריס סן ג'רמן, כדורגל, המשחק במוקדמות אליפות אירופה. שתוכנן ליום חמישי בבלומפיד נדחה בין ישראל לשווייץ. המשחק שתוכנן ביום חמישי בבלומפיד במוקדמות אליפות אירופה בין ישראל לשווייץ נדחה, נדחה, בגלל המלחמה. כדורגל המחזור השביעי בליגת העל נדחה גם כן בגלל המלחמה. שני המחזורים הקרובים בליגה הלאומית בכדורגל נדחו גם כן בגלל המלחמה. אני חוזר, שני המחזורים הקרובים בליגה הלאומית נדחו גם כן בגלל המלחמה. כדורסל, משחק היורוליק שתוכנן השבוע בין מילאנו למכבי תל אביב באיטליה, נדחה בגלל המלחמה. עד כאן חספות להתראות. נתפלל בעזרת השם לימים טובים יותר. בעזרת השם, להתראות.